אז מה קורה חברים? כאן אלרועי ואנחנו בעוד סרטון חדש. וחברים, אחרי 1,000,000 שנה שלא העליתי סרטון, אנחנו סוף סוף מעלים סרטון. וזה לא סתם סרטון, זה סרטון מיוחד בטירוף. מיוחד בטירוף. הרגתי מישהו. אתם לא מבינים את המיוחד, לא מבינים. אבל יש לי אפקטים חדשים, רוצים לראות? אני יכול להשתגר עם המסך. 3, 2, 1, טק. חברים, בואו נראה אתכם עומדים על מה הסרטון של היום. כן, זומבה. לא עשיתי בערוץ שלי זומבה. אח שלי עושה זומבה. כבר מלא שנים. נכון. וגם אני ראיתי תגובה. לא ראיתי תגובה. דודה שלי היא צופה. היא לא רואה תוכן של טוקה בוקה. היא אמרה, תעלה תוכן של אז אני מעלה תוכן של טוקה בוקה. לא כי אני רוצה טוקה בוקה. אם הצופים שלו אוהבים את זה, אני עושה את זה. אז חברים, מי שצופה בסרטון הזה, שהוא אמר לי, אם הוא רוצה, שיהיה לנו טוקה בוקה. אם הוא רוצה, שיהיה לנו טוקה בוקה. אם הוא רוצה שיהיה לנו טוקה בוקה, לכתוב בתגובות. אם אני לא רואה תגובות, אני לא עושה טוקה בוקה. אז אם הקהל שלי אוהב את זה, אני עושה את זה. זה לא אני מקשיב לו לקהל. שנייה, הפסדתי. אבל היום אנחנו זומבה עם חברים. אליהו! תאמר שלום לצופים. מה? תאמר שלום לצופים. להגיד להם מה זאת המילה? יאללה. אז עכשיו אליהו יעשה לי את הקוד. ורק אליהו תגיד שאתה משחק בטלפון של אמא שלנו. וזה. ויש לי אפקטים חדשים. אין לו. יש לי, אבל לא הראיתי אותם לאליהו בגלל שאני יודע אותם. ולא הראיתי את התוכנות. לא. בגלל שאחרי הוא יעתיק ממני. 6, 8, A. זה האותנות 4 ו7. חברים, אנחנו הצטרפנו. אנחנו חלוצים. רק חברים, אני חוזר לכם. רגע חברים, איפה אתם? חברים, אני חוזר לכם שהתחלנו כבר את המשחק הראשון. אז חברים, אנחנו התחלנו. התחלנו פפר בגלל שאוהב לקחת את פפר. אני עושה מין סגור כזה, אני הולך לסגור את עצמי. איפה אתה? הולך, ביי. מצאתי רימון זהב. אני הולך. לאן? איפה אתה? מה? ביי חברים. תנו לי את הפלאפונים. רגע. אנחנו באמצע משחק. עכשיו
עכשיו אנחנו ביחד. הנה. יאללה, בפעם נתחיל ללכת לישון כבר, נו. צאו מזה. איפה אתה חמודשיק? אני מת. כבר? רק רגע, אני אסיים את המשחק. אז חברים, הפסדתי. לא נורא. אז ביי ביי חברים. כי אמא שלי לומדת טאבלט. ביי ביי. ביי ביי.